כאן שרשרת חוכמת הדרך, בערוץ הפודקאסט הקהילתי 555. שמי נטע פיטקובסקי, ואני הומאופתית קלאסית מלידה ועד שיבה טובה. והפעם הזמנתי את יעל גוהר טולדנו, הומאופתית ומרפאה. יעל מרתקת, יעל אינטואיטיבית, יעל מקסימה, יעל אינדיאנית, בטוח. והיא תספר לנו על הדרך המיוחדת שלה בקליניקה שלה, בדרך המרפאה שלה. אז בואי תציגי את עצמך, יעל. שלום, אז אני יעל, אני הומאופתית קלאסית. הגעתי להומאופתיה קלאסית בגיל יחסית צעיר והתחלתי ללמוד בתחילת שנות ה-20 שלי. אני בעיקר בשנים הראשונות ורוב השנים בעצם ליוויתי המון אימהות צעירות ונשים, ליוויתי לידות בעזרת הומאופתיה, ליוויתי בעיקר ובמיוחד טיפלתי בתינוקות וילדים. אני כן חייבת להוסיף עוד משהו שלצערי הרב אני צריכה להוסיף אותו, אבל אני גם אחות שכולה. אני לפני 5.5 שנים איבדתי את אח שלי הגדול בתאונת דרכים. אני לא אכנס עכשיו לכל האספקטים של החוויה, איך שזה השפיע עליי בכל המובנים, כי זה יהיה מאוד מאוד ארוך, אבל אני כן אגיד שהומאופתיה בשבילי היוותה ועדיין מהווה כלי מאוד מאוד חשוב ואור מאוד גדול בהתמודדות עם משברים באופן כללי ועם ההתמודדות עם הטראומה והאובדן שהיא התמודדות יומיומית. אני רוצה להוסיף פה איזשהו משהו קטן על אח שלי, שאח שלי אסף טולדנו, והוא היה מדריך גלישה, היה לו בית ספר לגלישת גלים במשך 20 שנה, והוא עבד עם המון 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 ילדים, איפשהו גם כמו שאני עושה. הוא עבד איתם, ודרך הגלישה הוא נתן להם המון המון כוחות, הוא בעצם חיבר אותם לכוחות הפנימיים שיש בהם. ואני מרגישה שבמובן מסוים אני עושה את אותו הדבר פשוט בעזרת הומאופתיה. אז הוא היה מעצים ילדים ותורם לבריאות שלהם מבחינה פיזית על ידי ספורט, ואת מרפאה אותם ומעצימה אותם גם בעזרת הומאופתיה. אז ספרי לנו קצת על טיפול הומאופתי בילדים. אוקיי, אז אני קודם כל אחבר את זה למה שהתחלתי כבר להגיד, שבעצם מבחינתי הומאופתיה באופן כללי, לא רק לילדים, דרך הומאופתיה מה אנחנו בעצם עושים? מה זה הומאופתיה? הומאופתיה ברגע שנותנים את הרמדי ההומאופתית הנכונה, מה שהיא עושה מהניסיון שלי, זה בעצם מעוררת את הכוחות שיש בנו, זאת אומרת הכוחות החיוניים, הכוחות החיים, שהם בעצם גם כוחות הריפוי, ובסופו של דבר האדם או הילד מרפא את עצמו. אז זה היה חשוב לי קודם כל להסביר. ובהומאופתיה בילדים, מבחינתי אני הכי אוהבת לעבוד עם ילדים. אני עבדתי גם עם מבוגרים ועם כל מיני, אבל באמת בשבילי העבודה עם ילדים זה הדבר שאני הכי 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 אוהבת לעשות. אני מרגישה שילדים הם יותר דינמיים, הם מגיבים נורא מהר בדרך כלל מהניסיון שלי לרמדי הומאופתית, רואים את השינויים קורים בצורה מאוד ברורה. גם כשמגיעים אליי ילדים לקליניקה, מספיק אפילו רק להתבונן בהם, ומאוד מאוד קל לראות את מה אפשר, איך לעזור להם, מה אפשר לרפא, מה צריך לרפא אצלם. והם אמת מבחינתי, כאילו כשאני יושבת ומדברת עם ילד ואני מסתכלת לו בעיניים, אני מרגישה שהוא ממש מראה את האמת שלו. זה לא, עם מבוגרים זה לפעמים קצת יותר מורכב לראות את הדברים. אז יעל, ספרי לנו רגע על דוגמה של טיפול בילדים, ובאמת את הנקודה הזאת שהם פשוט מביאים את עצמם בצורה ישירה. לתת דוגמה על זה, אוקיי. למשל שמגיע אליי, הנה לפני יומיים היה אצלי ילד,
והוא יכול לשבת. עכשיו, אם יש לו קושי, ולמשל יש לו חוסר מנוחה או קשה לו לשבת, אני אראה את זה מיד. הוא לא, יהיה לו קשה להחזיק את עצמו אם זה לא משהו שהוא בטבע שלו. גם אם אמא שלו תגיד, טוב, עכשיו צריך לשבת, צריך להקשיב, צריך לענות לשאלות, הוא עדיין יראה את הטבע שלו. גם אם ב5 דקות הוא יצטרך להחזיק את עצמו, אז אחרי 5 דקות אני אראה את הטבע שלו ואני אראה את הנטייה הטבעית שלו. אם אני שואלת אותו שאלה, הוא ישר יענה את התשובה הנכונה, הוא יזרוק הרבה פעמים, הוא לא יחשוב אם זה מתאים להגיד את זה, אם זה לא מתאים להגיד את זה. זו דוגמה אחת, למשל, שאני יכולה לתת. את גם אימא לילדים. מה הגילאים נכון, של נכון, אני הילדים לא... שלך? אני לא, כשהצגתי את עצמי לא אמרתי את זה, אז אני אגיד את זה עכשיו. אז לא אמרתי, אני בת 44, אני נשואה לאביאל, ויש לי 3 ילדים מהממים, שבסופו של דבר אני קודם כל אימא. אמה היא בת 13, מתן בן 10 והדר בן 6. וכן, אני קודם כל אימא שלהם, ואני יכולה להגיד שגם בלידות איתם אני השתמשתי בהומופתיה, ובגידול שלהם, בכל דבר שהיה צריך, הומופתיה ממש, זה בשבילי עולם אחר לגדל ילדים עם הומופתיה לעומת בלי הומופתיה. הרבה אנשים חושבים שההומאופתיה עובדת לאט, אבל אצל ילדים זה קצת אחרת. אז את יכולה לדבר על הנקודה הזאתי? כן, בהחלט. אני הרבה פעמים אומרת לאנשים שמדברים איתי ושואלים אותי, אוקיי, כמה זמן זה ייקח בערך? כמה... לא משנה, כל אחד עם הסיבה שהוא פונה. אבל... אז אני תמיד, הרבה פעמים אני עונה את התשובה שאם בן אדם סובל ממשהו במשך, לא יודעת מה, 10 שנים, 20 שנה, אז גם התהליך ריפוי יהיה בהתאם, הוא לא יהיה תוך חודש שאנחנו נגיע כבר לתוצאות. אצל ילדים, בגלל שבדרך כלל הם סובלים פחות זמן מהסיבות שהם מגיעים אליי איתם, גם הריפוי יהיה מהיר יותר בהתאם. זה מהניסיון שלי. כמובן כל מקרה הוא לגופו, כל מקרה הוא אינדיבידואלי, אבל אני בהחלט רואה הבדל בין ילדים ותינוקות בדרך תגובה שלהם לעומת מבוגרים למשל. אז כן, הרבה פעמים טיפול בילדים הוא מאוד מהיר בהומופתיה, והוא לאו דווקא חייב להיות תהליך מאוד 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 ארוך. תגידי, את רואה הבדל בין טיפול בילדים מארצות אחרות לבין טיפול בילדים בישראל? בטח, במיוחד בשנים האחרונות. זה גם היה הנושא שמאוד היה חשוב לי לדבר עליו, כי הכותרת שאני נתתי זה הומופתיה כהתמודדות, הומופתיה לילדים כהתמודדות עם משברים. ואני חושבת שכולנו מבינים שכרגע במדינה זה לא באופן רשמי, אבל אני מרגישה שאנחנו מדינה שכולנו בסוג של פוסט טראומה, ואנחנו מתמודדים, יש התמודדות יומיומית שהיא מתמשכת. הרבה אנשים חוו אובדנים, כל החיים התטלטלו לגמרי, וזה משבר, וזה משבר מתמשך שצריך לתת לו מענה. אצל ילדים אני יכולה להגיד ממה שאני רואה בשנים האחרונות ובכלל, יש המון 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 התמודדות שהיא כמו פוסט טראומה אצל בן אדם מבוגר, אצל ילדים זה מתבטא קצת שונה, אבל הם נורא מושפעים מהסביבה, הם מושפעים מהסביבה הבוגרת שלהם, הם סופגים את הכל, מערכת העצבים שלהם סופגת, אם זה את האזעקות, את הלחץ והפחדים גם שלנו וגם של עצמם, כשהם לא מבינים מה קורה, המון אי ודאות, המון חוסר בשגרה, חוזרים לבית ספר ואז פתאום חודשיים לא בבית ספר, בגן, אז ברור שזה משפיע עליהם, והמדינה שלנו והילדים שגדלים פה הם ממש לדעתי לא כמו בשום מקום אחר בעולם. ועם איזה תלונות האימהות מגיעות אלייך? מה בדרך כלל? אוקיי, תסמינים. אז אני אתן דוגמאות. קודם כל,
ילדים שגם סבלו לפני זה ממשהו, אז תמיד אני רואה החמרה. לדוגמה, חרדות ופחדים, זה משהו שמאוד מאוד התגבר, אז כאלה שהיה להם לפני זה, זה הקצין נורא והחמיר. כאלה שגם לא היה להם בכלל, פתאום יש סימפטומים חדשים של חרדות חדשות, פחדים, הפרעות שינה. אני רואה גם, לצערי הרב, אני רואה גם המון אלימות, התקפי זעם, כתגובה למה שקורה. אני יכולה גם לתת עוד דוגמאות של ילדים עם הפרעות קשב וריכוז, שאני הרבה עובדת איתם, ואני יכולה להגיד שכאלה שעוד היו כבר במצב מאוזן יחסית, וזה פתאום ראיתי איך הכל חוזר אחורה, או הכל יותר מוקצן, וכן, וחשוב מאוד מאוד לתת לזה מענה. אני מרגישה שההומופתיה היא כלי שהוא גם עדין, הוא מאוד מאוד עדין, ואם נותנים את זה מספיק בזמן, אז גם אפשר לחסוך המון התפתחויות כרוניות של המצב, וברגע שמטפלים בילד כשהוא ילד, אז הוא גם גדל להיות אדם בוגר אחר, מהניסיון שלי, ממה שאני רואה. מטפלים בילדים בגיל מוקדם יותר וגם תופסים את הטראומה שהיא רק בהתחלה שלה, אז אפשר יחסית מהר למגר אותה ולא לתת לה לקבל כל מיני צבעים כמו אלימות שיש כרגע בחברה בקרב בני נוער. זה פשוט כמו מגפה, זה פשוט נורא. כן. תגידי, בקליניקה את נותנת עוד עצות מחוץ לרק הטיפול ההומאופתי? את יכולה לתת דוגמה לזה? כן, בהחלט. אני אתן דוגמה למשל כשמגיעים אליי עם בעיות במערכת הנשימה, כמו אסתמה, נזלת כרונית, יש המון דברים שיכולים להיות ממערכת הנשימה. אז אני תמיד אמליץ בנוסף לרמדי, למשל להפסיק מוצרי חלב, להפסיק מוצרים שיוצרים לך, כמו שזה מוצרי חלב, בננות, בוטנים, זה 3 דברים שאני יודעת שהם מייצרים לך, וזה כבר יעזור, וזה גם תורם בתהליך ההומופתי, והרמדי אפילו יכולה לעבוד יותר טוב כשיש לה פחות הפרעות או מכשולים שיוצרים. אני יכולה לתת עוד דוגמה במצבים של מערכת הנשימה, הרבה פעמים שיש יותר מדי לחות, אוקיי? לא שיעולים יבשים, למשל מצבים של שיעולים רטובים וכאלה, אז אני הרבה פעמים ממליצה לעשות סירופ אגסים. שמבשלים אגסים, אני תמיד אומרת לבשל אגסים, רבעי אגסים במים, ואחר כך מקררים את זה ונותנים לשתות, אז זה נורא מייבש וזה עוזר. אני משתדלת ממה שאני יודעת מסביב לתת עוד עצות שיקלו על התהליך. זו דוגמה אחת. תגידי, מה את רואה, מה את יכולה קצת לספר לגבי משהו שאני רואה גם הרבה בקליניקה, הרטבות לילה והפרעות שינה? מה את יכולה לספר על ההצלחה של הומאופתיה בתחומים הללו? אוקיי, אז זה גם מאוד תלוי כמה זמן זה כבר נמצא. וגם למשל בהרטבות לילה יש כמה אופציות, זאת אומרת יש מצבים שזה באמת ממקור רגשי שהוא ברור. לרוב אני מאמינה שהרוב זה ממקור רגשי, כן? אבל לפעמים זה ממש מצב פיזי שהוא יוצר את הסימפטומים האלה. הומאופתיה מהניסיון שלי יכולה לעזור בשני המצבים. אני כן ראיתי שכשזה ממקור רגשי מובהק, מהניסיון שלי לפחות, התוצאות הן יותר מהירות, ואני רואה שזה עובד יותר טוב ויותר מהר. ואני כן אגיד שהרבה פעמים במצבים של הפרעות שינה, התוצאות הן די מהירות. אני אומרת ב-80% ממי שהגיע אליי זה ממש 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 מהיר. הרטבות לילה יכול לקחת יותר זמן, ואני תמיד גם אומרת את זה. לפעמים זה ייקח יותר זמן עד שנראה את התוצאות, וזה כמובן שוב תלוי כמה זמן כבר זה מתמשך וזה קורה, ההפרעה הזאת. אבל
אבל בכל אופן אני רואה תוצאות ממש מצוינות עם הומופתיה גם בדברים האלה. כן. זה כיף, זה מקסים. זה מקסים שזה עובד, זה משנה בעצם את כל הבית, כי אם הילד פחות קם, פחות מרטיב, אז האמא פחות קמה, וזה ממש משנה את כל האווירה בבית, הטיפול בילד. נכון, לגמרי. ספרי קצת איך הגעת להומואפתיה, ומה הדברים שהכי מושכים אותך בעצם במקצוע. אוקיי, אז קודם כל שאני הכי אוהבת במקצוע הזה, זה שאפשר להשפיע ממש על חיים, על האיכות חיים, אה, לחבר את האדם לעצמו, שוב, כמו שאמרתי, זה לחבר את הכוחות. אני מאוד מאוד מאמינה שברגע שאנחנו מתחברים למי שאנחנו ולכוחות הפנימיים שלנו, אז הכל אפשרי, הכל אפשרי, גם ריפוי וגם וגם התפתחות. זה מבחינתי סוג של התפתחות רוחנית. ההומופתיה מאפשרת סוג של התפתחות רוחנית, וזה משהו שגם, זה מה שבעצם משך אותי בהתחלה. אני בגיל מאוד צעיר הגעתי לזה. לא, זה לא היה ממקום שחליתי או משהו כזה ודרך זה הגעתי להומופתיה. זה דווקא הייתה בשיחה עם בן אדם, עם הומופת, שהוא היה חבר של חברים, ויצא לי להגיע לשיחה הזאת ולדבר איתו. והוא התחיל לתאר את הרמדיז, ושכמה רמדיז יש, ומכל מיני סוגים, אם זה מצמחים, מינרלים, מהחי, מכל חומר בעצם שקיים בעולם, ואיך כל חומר, האנרגיה שלו, כי בעצם מה זה רמדיז? זה האנרגיה, הזיכרון של החומר. וזה מביא איתו, זה פשוט עולם מרתק. זה כל רמדי את נכנסת לעולם קסום ומופלא, ואיכשהו סיפר על הרמדיז וזה, אני כזה, אוקיי, זה מה שאני רוצה לעשות. זה כאילו ישר התחבר לי ממש זה היה קסום בעיניי. זה היה ממש ממש כמו איזה עולם מופלא וקסום, וידעתי שזה מה שאני הייתי רוצה לעשות, והייתי רוצה ללמוד על כל החומרים, וללמוד על הרמדי, ולראות איך אפשר בעזרת זה לעזור לאנשים. כי, כי אני לא הכרתי אז דברים כאלה כל כך. נורא התעניינתי בדברים שקשורים לרוח, ונורא אהבתי, אם זה אבנים טובות, ונורא נמשכתי לעולם הזה, אבל לא היה לי המון ידע בנושא. וברגע ששמעתי את זה, פתאום אמרתי לעצמי, וואי, יש עוד דרך מאוד מיוחדת וקסומה ומופלאה שלא ידעתי עליה, שזה לא ללכת לרופא ולקבל כדור לכאב ראש או למיגרנה או לא משנה למה, אלא שבודקת מאיפה זה מגיע, מה השורש מה השורש שיוצר נקרא לזה במרכאות מחלה או הפרעה, ודרך זה להגיע לריפוי מלא. אז זה נורא הקסים אותי, וזה מה את שאני יודעת, חושבת. אני חושבת על זה, כשאת מדברת ומסבירה, אני חושבת על זה שבעצם הפטירה של אחיך הגדול, ממש לפני 5.5 שנים, זה ממש בתחילת השנים הפחות טובות פה. בעצם לפני 5-6 שנים התחיל פה הקורונה, ומאז אנחנו בלופ של קשיים זה אחד נכון. אחרי השני, וזה בעצם כאילו הכין אותך בתור מטפלת, הרחיב אותך והכין אותך לכל האנשים שעומדים להגיע אלייך עם משברים שנוצרו בעקבות כל הדברים האלה שקורים במדינה. ממש כאילו עברת טירונות כדי להכין אותך לתקופה הזאת. זה פתאום עלה בדעתי ככה שאת מדברת. זה נכון, נכון, אני מאוד מתחברת לזה. זה היה קשה מנשוא, והייתי עושה הכל שזה לא יהיה, ואני אצליח לעזור לאנשים בדרך אחרת, ממקום אחר. אבל כן, התאונה הייתה ב-2020. בהחלט בשנה, שנתיים הראשונות אפילו, אולי אפילו יותר, אני לא באמת הייתי פה בעולם. והייתי צריכה למצוא את הדרך לחזור לכוחות שלי בפנים.
וגם כדי לעזור לכל המשפחה שלי ולהמשיך לגדל את הילדים שלי כמו שאני רוצה. אמ, ולמדתי דרך, גם ההומופתיה עזרה לי, אבל היו לי עוד כלים. היום אני גם גולשת גלים, בזכותו. אני עדיין מרגישה שהוא מלמד אותי, ואני מרגישה קשר אליו מאוד חזק. יש לנו תקשורת שלא כולם יכולים להבין את זה, אבל אני ממש מתקשרת איתו יומיומי, והוא איתי כל הזמן. והיו לי כל מיני כלים שעזרו לי. כלי מאוד מאוד מרכזי זה ההומופתיה, שתמיד היה שם בשבילי אגב בחיים. אם זה בלידות שלי, אם זה בהיריון, אם זה בכל מיני מצבים שעברתי בחיים. הומופתיה תמיד הייתה בשבילי, זה קטע. מאז ששמעתי עליה היא לצידי. ובגלל זה אני כל כך שמחה שאני יכולה לעשות את זה, ואני יכולה לעזור גם לאנשים אחרים, ובמיוחד לילדים. יש לי כנראה את החיבור הזה לילדים שהוא מאוד חזק, ואני באמת הכי אוהבת לעשות את זה. איזה מרגש זה. ומאוד... בעצם את ממש הפכת להיות ממש מקצוענית בלעזור לאנשים לצאת ממשבר ולחזור ככה לחיים ולחזור בעוצמה לחיים. כן. ובסוף את כן מוצאת עצמך באותו מקום. תגידי, איך הולך טיפול הומאופתי בילדים בעצם? איך? טכנית, כאילו אמא מתקשרת ואז מה קורה? כן, אוקיי, אני אסביר. אז קודם כל מדברים איתי, ואני עושה את השיחה הראשונית. אני קודם כל שומעת קצת מה הסיבה שהגיעו אליי, איך אני יכולה לעזור, אני רואה שזה באמת מתאים. לא תמיד זה מתאים, לפעמים צריך משהו אחר, אבל אני קודם כל רואה שיש התאמה, אוקיי? והבנה של מה זה בכלל הומופתיה, ושזה מתאים להם לעבור את התהליך. אני מסבירה שבכל זאת זה תהליך, אוקיי? זה לא משהו שבחודש אחד זהו, סיימנו. צריך להתמיד, אני תמיד אומרת לפחות 3-4 חודשים, אם אין לכם את הסבלנות לזה ואת הרצון להתמיד בזה, אז אולי זה קצת חבל על הזמן, אבל אני חייבת להגיד את זה, אני אומרת את האמת, כן? אני לא מייפה. אז זה דבר ראשון, ואז אני ממש מסבירה על התהליך, איך עובדים איתי. יש את האבחון הראשוני, קודם כל, שזה משהו שאני חושבת שהוא נכון אצל רוב ההומופתים. קודם כל עושים אבחון. אצלי האבחון אורך בערך כ1.5 שעות. אני תמיד אומרת, עד שאני לא מקבלת את כל המידע שאני צריכה כדי להגיע לרמדי שאני מרגישה שהיא הכי מדויקת, אני לא משחררת אותם. אז קודם כל יש את האבחון. אחר כך המשך התהליך הוא בעצם מעקבים חודשיים. כדאי לעשות את זה פעם בחודש, וכדי לעקוב אחרי ההתקדמות, לראות שהרמדי באמת מתאימה, שאנחנו מתקדמים בכיוון הנכון. וכמובן אני תמיד מסבירה שבין המעקבים אני מאוד מאוד זמינה. זה אחד הדברים שהכי חשובים לי, כי גם עם ילדים חשוב יותר לדעתי להיות זמינים. הדברים הם נורא דינמיים, משתנים הרבה, קורים הרבה דברים, וכן אני אומרת לאנשים שככל שהם יהיו איתי בקשר יותר קרוב ואני אדע יותר מה קורה, אז גם התהליך ילך יותר חלק וזורם, וגם, וזה ככה אני אדע מה קורה. אני צריכה בגדול לדעת מה קורה. למשל, אם, לדוגמה אני אתן, אוקיי? למשל, אם פתאום קורה איזשהו משהו פיזי, ומגיעים לרופא, וממליצים, לא יודעת מה, על משחה, לא יודעת, יש משהו על האור, לדוגמה יצא, וממליצים על משחה, אני תמיד אומרת, תדברו איתי לפני, כי יכול להיות שאני אוכל לעזור עם ההומופתיה, ולא נצטרך להשתמש. או שכמובן, אני תמיד גם אומרת, מה שהרופא אומר עושים, אני לא רופאה, אני הומופתית, אני תמיד מסבירה את זה, אבל כן לידע אותי, כן? כי זה מאוד מאוד משנה את אופן הליווי ואת התהליך, וזה מאוד מאוד חשוב. אז זה דברים שאני בדרך כלל מדגישה. זה בגדול, משתדלת להיות מאוד זמינה וללוות ולתת מענה לכל מה שאני יכולה. ותמיד אני מזכירה שההומופתיה זה לא רק שבאים למשהו שהוא פיזי,
שהמון פעמים צריך להבין שזה מאוד רגשי, והשורש הוא עמוק יותר, הוא ברגש, הוא ברוח אפילו, וזה תמיד משהו שחשוב לי להסביר כשמגיעים אליי לתהליך. תגידי, אם היה לך עכשיו, שאלת פנטזיה, אם היה לך עכשיו מיקרופון ענק, והיית יכולה לדבר אל ההורים בישראל, לגבי הילדים כמובן, אז מה היית אומרת להם? כי אני יכולה להגיד שמהיכרות איתך, אני רואה שאת אימא מאוד נוכחת. מאוד, באמת הבית, המשפחתיות זה משהו מאוד מאוד חשוב ומרכזי בחיים. מה היית אומרת להם אם המיקרופון היה בידיים שלך? אוקיי, וואו, קודם כל זו שאלה מעניינת. אני אולי צריכה לחשוב על זה טיפה, אבל אם אני כזה חושבת ככה, מה שהכי עולה לי, אז הייתי אומרת, קודם כל, תהיו שם, כמו שאת אמרת, בנוכחות, תהיו בנוכחות, תהיו ערים, תהיו ערניים, לראות מה קורה עם הילדים, מה עובר עליהם. ילדים הרבה פעמים לא צריכים יותר מפשוט שישבו לידם ויקשיבו להם, אוקיי? כן, כאילו, זה משהו שהרבה אומרים, אבל כן, לשים רגע את הטלפון בצד, להחליט אפילו על שעה או על רגע ביום, ששמים את זה בצד, ורגע פשוט יושבים ומקשיבים. זה קצת להיות במין סוג של קשב, הם לא בהכרח תמיד צריכים שניתן להם תשובות, או נגיד להם, או נמצא להם פתרונות. לפעמים פשוט מה שילדים צריכים זה שיהיו שם, ויראו, יהיו כמו עדים ונוכחים, וזה נותן להם המון המון ביטחון בעיניי. אז אולי זה מה שהייתי אומרת, זה קודם כל. אחר כך יש עוד הרבה דברים, אבל קודם כל, ולזכור שהם מרגישים מה שאנחנו חווים. הם כמו איזה ספוג כזה שסופג הכל. אז הרבה פעמים אני אומרת בעיקר לאימהות, גם אבות, כן? אבל גם לאימהות, בעיקר לאימהות, תאהבו את עצמכם ותדאגו לעצמכם. ברגע שאתם תהיו במקום חזק, תהיו מלאות, תעשו דברים בשביל עצמכם, זה ישר משפיע על הילדים. אני הרבה פעמים גם רואה שאימהות שהן מטופלות והן בטוב, הילדים לפעמים בכלל לא צריכים שום טיפול. אני באמת אומרת את זה, שאני רואה את זה בקליניקה הרבה. אז, אז זה שני הדברים נראה לי העיקריים שהייתי אומרת להורים בישראל היום. נשמע מצוין. אז זה בעצם טיפול בילדים שבסוף מתרחב ומטפל בכל המשפחה. נכון? כן. לגמרי. יעל, אני לגמרי. רוצה להודות לך על שיחה מעניינת ועל זה שהערת את הנקודה, את התחום הזה של טיפול בילדים, ושיכולנו ככה להתמקד ולהעמיק עליו, כי זה פשוט מרתק, זה עולם הומאופתיה בכלל וכל הצדדים שלה, כל הנושאים שלה בפרט. מה את מאחלת ככה לקליניקה שלך, להמשך הדרך שלך? תאחלי משהו לעצמך. כן, תמיד זה יותר קשה, נכון? נכון, לאחל בטח. לעצמנו דברים. אני מאחלת שיהיו לי מלא מלא ילדים מהממים בקליניקה, ושאני אצליח לעשות להם טוב, לחבר אותם לעצמם, להראות להם שכל מה שהם צריכים זה יש להם כבר בתוכם, לאהוב את עצמם. זה מרגש אותי, את רואה, אני מתחילה לבכות כאילו, אבל כי ילדים זה העתיד שלנו, ואנחנו במדינה שעברה דברים מאוד מאוד קשים, ואני מאחלת שיהיה לנו עתיד טוב, וזה דרך הילדים, דרך הילדים. אם אנחנו נראה להם את הדרך הטובה לעולם חדש וטוב יותר, אז ככה יהיה עולם חדש וטוב יותר. אז זה מה שאני מאחלת לעצמי ולכולנו. ריגשת, יעל, נשמע שאת מה הבן אדם שריגשת. הנכון במקום, ריגשת והתרגשת, הבן אדם כן, הנכון במקום הנכון. איזה כיף. מצוין. אני רוצה כן, להגיד לך תודה, נטע. את מהממת, ובזכותך אני פה. באהבה, באהבה רבה. את מהממת חזרה ואני מאחלת שיהיה לך הכי בהצלחות. תודה על היום הזה, על הבוקר הזה, ואני מקווה שיגיעו כמה שיותר אנשים וילדים לקליניקה המופלאה שלך, בבית הקסום שלך, ושיהיה הרבה טוב, נעשה הרבה טוב.
אמן, אמן, בחזרה. תודה.